בדיוק פתחנו את התריס, עמוס נכנס. תעשה לי סביך דחוף בעול. באופן... איזה מרחק באתי, החניתי שם, עברתי כבישים, בתים, לא צוחק. נערות. עמוס, אני רוצה לשאול אותך בבקשה, מה רמת הדחיפות והבהילות של הסביך? מה זה, באופן בהול דחוף, 100. דרגה 10. דרגה 10, R70. בסולם הדחיפות. בסולם הדחיפות. הנה פיתה חמה לעמוס. חריף בבית. לא, את הפיתה הזאת הם חייבים לראות מההתחלה ועד הסוף. לא עושה לזה עריכות, ככה הזיז. נגיע החומוס. משהו מכאן מהשלישייה, רבי עמוס? כלום? זה חריף. מה חריף? זה של הבית. חריף של הבית. האמת שהחריף הזה נדיר. עושים לי מגיע מהפיפל הזה גם? איזה? ודאי. החמות הזה, זה החריף הזה. דווקא זה עוד יותר פלפל הבית. זה מה שאני אומר, אני מתחד האמת, זה התכוון. הבנתי. אז לא התכוונת לאדום ששמנו עכשיו. אתה מעוניין להחליף את הפיתה? לא. פתאום. לא. אוקיי. טוב, לקחנו את זה, את הסטייק הזה לעמוס. הופה. הנה עוד אחד. סלטים רבי עמוס. מהפלפלים? אני אגיע אליו. יש עוד משהו? הכרוב הזה וזהו. כרוב לבן? כן. אז כרוב לבן ופלפלים. עגבניה טיפה, שמת עגבניה טיפה? אין בעיה. הגיע. אתה רוצה את הסלטים אוורירי? אוורירי. תחינה אני, אתה? טיפה. תעשה לי אננס כזה, גזוז. תחינה טיפה אני. רבי עמוס, בוקר טוב. בוקר טוב מבורך. רבי עמוס, בוקר טוב. בבקשה. תודה. תהנה רבי עמוס. עמוס, אננס, בבקשה. עכשיו אני אתן לעמוס לקחת עוד ביס 1-2 ואני אצא אליו. רבי עמוס, בוקר טוב. אתה רוצה לומר להם, אתה כבר התקדמת עם הסביך. אני רוצה לומר לכם, כן. זה הסביר מספר 1. אוי. באמת, לא בשביל משהו. אני, על הבוקר היה לי קריז. לבוא לאכול את הסביר הזה. כן. אבל אני רגוע. עכשיו אתה רגוע. איך וואו. רבי עמוס, נתענג. והנה האננס שלך. וואו, תבחר קש באיזה צבע אתה רוצה. הגעתי לפתיחה. חכה לפתיחה. העמוס הראשוני. נפתח. הראשוני, איך שהרמנו את התריס. וואו. תאבון. איזה כיף לראות אדם עם בגדי עבודה בא, מתענג על הפיתה הזאת וממשיך את היום שלו. אבל הזמן. אין כמוך עמוס. וואו. נראה לי נוח כזה עכשיו, רגוע. עכשיו אני מצוין. עכשיו. שתבח שמו לעד. יום מבורך שיהיה לך. אמן, אמן.